פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. השבוע בית משפט שלום חייב את אוניברסיטת תל אביב לפצות סטודנט שומר כשרות בסך 30,000 שקלים, וזאת בעקבות תביעה שהגיש הסטודנט, ובה נכתב שבארבעה מקרים שונים האוניברסיטה ערכה אירועים במסעדות לא כשרות בתל אביב, ושלמרות בקשתו לערוך את האירועים במסעדה כשרה כדי שגם הוא יוכל להשתתף, לא זו בלבד שהאוניברסיטה לא שינתה את המיקום של האירועים, אלא שלטענת התביעה היא אפילו לא טרחה לבחון את הבקשה שלו. בשלב הסיכומים במשפט, במקום להודות בטעות ולהתנצל, האוניברסיטה החליטה להגן על העמדה שלה וביקשה לדחות את התביעה מהסיבה הבאה, ואני מצטט. תובענה זו היא ניסיון בריוני פסול ומקומם להכתיב לאוניברסיטה ולכלל הסטודנטים את אמונתו האישית של התובע. אלה חברים, שלמרות שבית המשפט קיבל את עמדת הסטודנט בסופו של דבר, כשאני הצגתי את הדברים בהרצאה בפני סטודנטים כשעסקנו בנושא דת ומדינה, בכל זאת היו כאלה שהצדיקו את טענת האוניברסיטה. מה אתה רוצה? שאל אותי אחד הסטודנטים. במקרה הזה האוניברסיטה דווקא צודקת. דת היא באמת אמונתו האישית של האדם, מי שלא רוצה לאכול כשר שלא יגיע. חשבת אהרון מה היה קורה אם סטודנט שמאמין שאסור לאכול פסטה היה מבקש בקשה דומה? תגיד, אתה היו מתחשבים בו? בטח שלא, אמרתי לו, אבל אפליה על רקע פחמימות לא אסורה בחוק במדינת ישראל, ואפליה על רקע דתי דווקא כן. וחוץ מזה, מה זה אמונתו האישית של התובע? תסביר לי, איך ערכים הופכים פתאום לעניין אישי? למה כשמדובר בערכי יהדות, זה עניינו האישי של האדם, וכשאנשים משגעים מדינה שלמה ומכריחים אותם להכיר בהם כהורים למרות שזה מנוגד להלכה היהודית, פתאום זו לא אמונתם האישית אלא נאורות וקדמה? מה אתה משווה? אמר לי אחד הסטודנטים. מניעת הזכות להורות היא פגיעה אנושה ברגשות, היא שלילת הלגיטימיות של האדם, לכן במקרה כזה הדרישה מהרוב להתחשב בזכויות המיעוט היא נאורות בהתגלמותה, אבל דת? ירצה יאכל, לא ירצה לא יאכל. את האמת חברים, במהלך השנים נתקלתי יותר מפעם אחת במקרים מהסוג הזה. יותר מפעם אחת גיליתי שאנשים מסוגלים להחזיק בערכים מסוימים וגם להטיף להם באמונה שלמה, אבל כשזה מגיע לארבע אמות שלהם, פתאום הכל מתפוגג ונעלם, ולא פעם שאלתי את עצמי איך זה קורה. השבוע קיבלתי תשובה. לאחרונה, בדיוק באותה אוניברסיטה שקבעה ששמירת כשרות היא אמונתו האישית של התובע, נערך דיון נוקב סביב השאלה אם ראוי לחתום על מכתב שקורא למדינות המערב לבטל את הסנקציות שהן הטילו על האוליגרך הרוסי רומן אברמוביץ' בעקבות תמיכתו בנשיא רוסיה פוטין שמנהל מלחמה נגד אוקראינה. במהלך הדיון חברי הסגל מתחו ביקורת קשה נגד נשיא האוניברסיטה, וכך הם אמרו לו: אנחנו אמורים לשמש מצפן מוסרי, לא חברה בעם. אלא שהפרופסור במקום לענות שהיחס למלחמה באוקראינה היא אמונתו האישית של האדם, החליט דווקא לומר את האמת ואמר להם ביובש: כשאברמוביץ' תורם לך $50 מיליון, אתה חותם על מכתב תמיכה בו. במילים אחרות חברים, הפרופסור הסביר לחברי הסגל המוסריים שאוניברסיטה היא אמנם לא חברה בעם וגם לא עומדת למחירה, אבל המוסר שלה דווקא כן. אם אני מתרגם את זה למילים שלי, הפרופסור התכוון להגיד להם בערך כך: ערכים ומוסר זה יפה מאוד, ומצפון אפילו עוד יותר, אבל כדי שאתם ואני נשב כאן בחדרים ממוזגים ונדון מה מוסרי ויפה ומה לא, אנחנו צריכים כסף, הרבה כסף, ובינתיים רק אברמוביץ' נתן, אז תרגיעו בבקשה. ומה עם המוסר? אותו תשמרו לסטודנטים שמבקשים להתחשב בעובדה שהם שומרים כשרות. אותם אתם יכולים לחנך וגם להעמיד במקום, לא את מי שתורם לנו. רוצים לדעת חברים מאיפה הפרופסור למד את זה? מפרשת השבוע. בפרשת קורח התורה מתארת כיצד קורח מאשים את משה בהפרד ומשול, וכיצד דתן ואבירם מאשימים אותו לא פחות שהוא הוציא את בני ישראל ממצרים רק כדי למצוא לעצמו סידור עבודה. אלא שהפעם
בניגוד לאירועים קודמים, במקום להתפלל ולבקש עליהם רחמים, משה נוקט בגישה שונה לגמרי, שנאמר, ויאמר משה, בזאת תדעון כי השם שלחני לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מליבי. אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל אדם ייפקד עליהם, לא השם שלחני. שאלתם את עצמכם, חברים, מה קרה? למה בחטא העגל משה מתפלל וגם מוכן להקריב את החיים שלו בשביל עם ישראל, וכך גם במקרים אחרים? וכאן, לא רק שהוא לא מתפלל עליהם, הוא גם מבקש מהשם להעניש אותם? והתשובה פשוטה. בדברים האלה משה רבנו מבקש ללמד לדורות למי יש תקנה ולמי לא. אנשים יכולים לטעות, מלמד משה. לבני אדם יש תאווה, יש גם יצרים, לכן כמעט אין סיכוי שלא ייכשלו בחטא. אלא שאם הם ישרים, למרות שהם נכשלו, יש להם תקווה. למה? כי כשהם מבינים שהם חטאו בגלל שהם ישרים, הם מקבלים את התוכחה ושבים בתשובה. אנשים עקומים, זה כבר סיפור אחר. אנשים עקומים הם כאלה שבדיוק כמו הקודמים יש בהם יצרים ותאוות, אבל בגלל שהם מתביישים בזה, הם עוטפים את היצרים והתאוות בערכים כדי להיראות אנשים של אמת. אנשים עקומים מצד אחד חוטאים בדיוק כמו אנשי הנוחות שקודם, אבל בניגוד עליהם הם עוטפים את התאוות שלהם בערכים כדי להיראות אנשי אמת, ולכן אין להם תקנה. למה לא? כי בעוד אנשי הנוחות, גם אם הם חטאו בגלל שהם ישרים, מכירים בחטאים שלהם ושבים בתשובה, אנשים עקומים ממשיכים להצדיק אותם, ובגלל ההצדקה המוסרית העקומה, אין סיכוי שהם ישנו את דרכם. לכן משה לא התפלל על קורח ועדתו. למה? כי הם היו אנשים עקומים שמצד אחד חיפשו נוחות, שלטון, כבוד ושררה, אבל מצד שני הם עטפו את התאוות שלהם בערכים של אמת, ולאנשים כאלה, כמו שלמדנו, אין תקנה. מאיפה לי שהם היו עקומים, אתם שואלים? פשוט מאוד. תגידו אתם, איך אנשים יכולים להאשים את מי שהיה מוכן למות בשבילם בדאגה לעצמו? ואם הם בכל זאת טוענים כך, זה רק מפני שהמניע שלהם תאווני. כי רק אנשים עקומים יכולים לטעון טענות עקומות ועדיין לטעון שהם ישרות כמו סרגל. רק אנשים כאלה יכולים להתלונן על מכתב תמיכה באוליגרך, ומצד שני לטעון שתביעה של סטודנט שמבקש לכבד את מצוות הכשרות היא ניסיון בריוני ופסול ומקומם להכתיב לאוניברסיטה ולכלל הסטודנטים את אמונתו האישית של התובע. הבנתם, חברים? פרשת השבוע משה מלמד שלכולם יש תקנה, חוץ מלעקומים. ועוד נקודה לסיום. שאלתם את עצמכם איך משה הבין מתוך הטענות של קורח ועדתו שהם עקומים? פשוט מאוד. כי משה ידע יותר טוב מכולם עד כמה הוא רחוק מהאשמות שהם תפלו עליו. הוא הרי יודע יותר טוב מכולם שהוא לא בחר בעצמו להנהיג את עם ישראל, וגם לא הוא זה שהחליט להוציא אותם ממצרים. ואם הם בכל זאת מעלים על דעתם את האפשרות הזאת, זה אומר שאם הם היו במקומו, כך הם היו נוהגים. ואם בכל זאת מישהו היה מאשים אותם בעקמומיות, הם היו מסבירים לו שאת אמונתו הפרטית של האדם ישמור כל אחד לעצמו. לכן, חברים, אני מכבד את הפרופסור שאמר, כשאברמוביץ' תורם לך $50 מיליון, אתה חותם על מכתב תמיכה בו. למה? כי כנראה, חברים, שגם לעקמימות יש גבול. כי כשמעקמים את השכל עד הסוף, חוזרים לישר. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.